כן, אחרי שהתאפרתי, חברים, אמא. לא, נו, אבל פצעו לי תפור, לא. ארוע. זה לא מסתלק הדבר הזה. דודה שלכם בגבס. אוקיי, אז היום באתי לעשות לכם סגירת סקוויצ'י. זה לא פייר. הנה. קודם כל נתחיל מהסקוויצ'י הזה, שנעשה לו טיפוח, כן. לקחת קרם, זה ממש בטיפה. קרם רגיל וזה קרם מיוחד של... אני אוהבת אותו. אני משתמשת בו. עושה איתו מלא ונמצא, אז אתם יודעים. מה הבעיה? הוא גם לפנים, אל תדאגו. אם יש לכם קרם כלשהו, והוא לפנים גם, מה? זה בסדר. חפש. אבל להעדיף מה שיותר, עדיף קרם לפנים. הבנתם? קצת, לא מלא. הנה זה, הידיים שלי שומניות, אני לא... זהו. קצת, אמרתם קצת. דעתי גול עם שחקן פאקינג פצוע. זה ממש קר. וכן, לא לפחד, תעשו את זה. רק מה שכן, לגעת בזה אחרי זה בידיים. אוקיי. ואחרי זה לא בסדר. זה דביק, אבל בסדר. תכף אנחנו נראה לכם איך עושים את זה דביק. כן, וגם תכף אני אראה לכם את זה. טוב חברים, זה מוצר טיפוח, אחרי זה שימו עוד מהקרם. אני הייתי שיילי. אני הייתי מנואל, תעשו לייק וסאב, נקווה שנגיע היום בסרטון הזה, נגיע ל-350 צפיות. ואם נגיע, אמא שלנו קונה לנו פודל טוי. לא, 1,000 צפיות. אמא שלנו קונה פודל טוי. 1,000 צפיות ואמא שלנו קונה. אימא'לה, פודל טוי, יאללה ביי.